בשיעור שעבר הכרנו את הפולינומים. היום נראה איך עושים איתם פעולות חשבון, חיבור, חיסור, כפל, אפילו חילוק. בואו נתחיל. אז הנה נגדיר את הפעולות, אבל לפני שנתחיל עם פעולות חשבון, אנחנו רוצים להגדיר שוויון. מה זה אומר שוויון בין שני פולינומים? אז הנה לשני פולינומים, f של x שווה ל-a(n)xn ועוד ועוד a1x ועוד a0, ו-gx יהיה שווה ל-bn(xn) ועוד b1x ועוד b0. הם נקראים שווים אם כל המקדמים של חזקות x בהתאמה יהיו שוות. מה זה אומר? זה אומר ש-aj שווה ל-bj לכל j שווה 0, 1 עד n. כלומר, an שווה ל-bn, an מינוס 1 שמסתתר כאן שווה ל-bn מינוס 1. וכן הלאה, a1 יהיה שווה ל-b1, a0 שווה ל-b0. בלי יוצא מן הכלל, כל החזקות שוות. כל המקדמים של החזקות חייבים להיות שווים. הנה איך אנחנו מחברים. עכשיו נחבר. הנה פולינום, fx שווה ל-a(n)xn וכן הלאה עד a0, והנה הפולינום השני, gx שווה ל-bn(xn ועוד ועוד עד b0. שני פולינומים ממעלות כלשהן. שימו לב לכתוב כאן, מעלות כלשהן. מה המשמעות? המשמעות היא ש-an ו-bn לא חייבים להיות שונים מ-0. לו הייתי אומרת ש-fx הוא פולינום ממעלה n, אני אומרת מאחורי הקלעים ש-an שונה מ-0. כי xn זו החזקה הכי גבוהה שהעיניים שלי רואות, ומעלה n פירושו המקדם שונה מ-0. אבל לא אמרתי שמעלות שוות. יכול להיות שה-an הזה הוא 0 ו-bn הוא לא 0. זה בסדר, זה מותר. לא מעניין אותי מה המעלות, מה מעניין אותי שלכל חזקה של x ב-f תהיה לי חזקה מתאימה של x ב-g. ולכן אני לא אומרת מעלות n. זהירות, אנחנו עוד רגע נראה דוגמה. אנחנו נגדיר את f ועוד g להיות הפולינום, כלומר חיברנו פולינומים מקבלים פולינום, שמתקבל מחיבור המקדמים בהתאמה של החזקות. אני אחבר את מקדמי החזקות של f עם המקדמים המתאימים ב-g. בואו נראה את זה. fx ועוד gx שווה. לוקחים את xn, מה המקדם שלו? an, והמקדם פה bn. מחברים. לוקחים את xn מינוס 1, המקדם פה, ומחברים. ייתכן וחלק מהמקדמים האלה הם 0, זה לא מפריע לנו. העיקר שיהיה לנו מקדמים מתאימים כדי להגדיר את החיבור. הנה איך זה נראה. an ועוד bn כפול xn. an מינוס 1 ועוד bn מינוס 1 כפול xn מינוס 1, מחברים. וכך הלאה ממשיכים. כלומר, אם במקרה מעלת הפולינום של f הייתה שונה מהמעלה של g, בסך הכל היה כתוב פה לצורך העניין 0 ועוד bn, וזה בסדר גמור. מה שהיה לי חשוב בשביל להגדיר, זה שיהיה לי גם את an פה וגם את bn פה כדי לחבר אותם. ולכן לא אמרנו שהם פולינומים מאותה מעלה. אבל מעניין מה תהיה המעלה של התוצאה. התוצאה מקיימת שהמעלה של התוצאה קטנה או שווה ממקסימום המעלות. כלומר, מהמקסימום בין המעלה של f למעלה של g. אם לקחתי פולינום ממעלה 8 וממעלה 5, הסכום יהיה איזשהו פולינום שמעלתו היא לכל היותר בין 8 ל-5 שאמרנו שזה 8. אנחנו מיד נראה את הדוגמאות. לפני שנראה דוגמה, אני רוצה להגדיר חיסור. בחיסור אנחנו לא נכתוב את הכל מחדש. זה נראה בדיוק אותו דבר. אנחנו רוצים לחסר, במקום f ועוד g אנחנו נעשה f פחות g, ואנחנו נחסר את המקדמים בהתאמה, אז בכל מקום במקום ועוד יש לנו פחות. הפרש המקדמים וכן הלאה. אבל אם אני לוקחת את המעלה של f פחות g, זה לא משתנה, זה קטן או שווה מהמקסימום בין שתי הדרגות. כי לא לשכוח שבעצם לחסר זה לחבר את הנגדי, ולכן מבחינת המעלות לא יהיה לנו הבדל. זהו, עכשיו הגיע הזמן לראות דוגמה. הנה, f ו-g, פולינום ממעלה 5, פולינום ממעלה 4. אני לא חייבת שהם יהיו מאותה מעלה. בואו נחשב את f ועוד g.
F ועוד G שווה. בהגדרה שלנו היה לנו AN ועוד BN, אבל כאן יש לי N שווה ל5, יש לי את A5 שהוא 7, פה אין לי B5 כי המעלה היא רק 4, ה-B5 שלי הוא 0, לכן כשאני מחברת אני כותבת 7 ועוד 0 x בחמישית. ועכשיו אני אמשיך גם את שאר החזקות. המקדם של x ברביעית כאן הוא מינוס 4, של x ברביעית כאן הוא 1, לכן המקדם של x ברביעית בסכום זה מינוס 4 ועוד 1. x בשלישית כאן לא קיים, המקדם הוא 0. x בשלישית לא קיים גם כאן המקדם הוא 0. אז מה יהיה בסכום? המקדם יהיה 0 ועוד 0 כפול x בשלישית. נכון, בסוף לא נכתוב את זה, אבל אני רק מראה איך החיבור הזה מתקשר להגדרה שכתבנו. וככה אנחנו ממשיכים. אחרי x בשלישית מגיע x בריבוע, כאן הוא איננו המקדם 0, כאן הוא מינוס 4, זה 0 ועוד מינוס 4, 3 ועוד 3, מינוס 9 ועוד 0. מה מקבלים בסוף? בואו נכתוב את כל זה יפה. קיבלנו ש-f ועוד g יהיה הפולינום החדש, 7x בחמישית מינוס 3x ברביעית, מינוס 4x בריבוע ועוד 6x מינוס 9. ומה יצא לנו המעלה? המעלה של הסכום היא 5. ואם אני מסתכלת על המקסימום בין הדרגה של f לדרגה של g, זה להסתכל על המקסימום בין 5 ל-4. מהו המקסימום? 5. ומה המעלה? 5. במקרה הזה יצא שווה ולא קטן. בואו נראה דוגמה נוספת. עכשיו אני רוצה לעשות fx פחות gx. מה ההבדל? זוכרים? בכל מקום במקום לחבר את המקדמים, מחסרים. בואו נחסר. מינוס, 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 בכל מקום יש מינוס. מה יוצא בסוף? מסכמים את המספרים ומקבלים ש-fx פחות gx יהיה שווה 7x בחמישית, מינוס 5x ברביעית ועוד 4x בריבוע, מינוס 9. מה קורה עם המעלה? אותו דבר, קיבלנו שווה, או יכל לצאת קטן, ל-5, שזה המקסימום, בין 5 ל-4, שזה המעלות של f ו-g. בואו נראה דוגמה נוספת. הנה fx מינוס x ברביעית ועוד 3x מינוס 9, הנה gx, x ברביעית מינוס 4x בריבוע ועוד 3, ועכשיו אנחנו מחברים. עושים את אותו טריק, לחבר חזקות בהתאמה. הנה החיבור, בואו נסכם את הכל מה יוצא. יוצא לנו מינוס 4x בריבוע ועוד 6x מינוס 9. שימו לב מה קרה. המקדם של x ברביעית כאן היה מינוס 1, והמקדם כאן היה 1. מה קרה כשחיברנו? קיבלנו 0. x ברביעית כופלים ב-0, איננו. x בשלישית לא היה כאן, x בשלישית לא היה גם כאן. לכן הוא מראש לא הופיע, המקדם היה 0. אחרי זה הגענו ל-x בריבוע. הוא לא מופיע כאן, הוא כן מופיע כאן, לכן 0 ועוד משהו ייתן x בריבוע. לכן x בריבוע מופיע בתוצאה הסופית. מינוס 4x בריבוע ועוד 6x מינוס 9. אז הנה מה קרה הפעם למעלות. המעלה של f ועוד g יצא לי 2, ואכן 2 הפעם קטן ממש מהמקסימום בין 4 ל-4, מהמקסימום בין מעלת f שהיא 4 למעלת g שהיא 4. אז הנה, המעלה יכולה להיות או שווה למקסימום, או קטנה מהמקסימום, אבל לא יותר מהמקסימום. לא נוכל לקבל פולינום ממעלה 8, לחבר לו פולינום ממעלה 2, ופתאום לקבל פולינום ממעלה 20, או ממעלה 9. 8 ומטה. הנה קיבלנו שוויון, והנה קיבלנו פחות. אז שתי האופציות יכולות להתקבל. עכשיו הגיע הזמן לעבור לכפל. כאן תהיה לנו קצת מטריד ומעיק להגדיר את הכפל. לכן אנחנו נעשה את זה במילים. הנה פולינום ראשון, a, n, xn וכן הלאה. הפעם, מאחר ואני לא צריכה שתהיה לי התאמה בין החזקות בשביל ההגדרה, אני מרשה לעצמי לרשום bm xm. כלומר, מראש לא לקחתי כאן את אותו אינדקס, כי אני אחר כך לא ממש אתייחס לזה. אז אם כך, מה יהיה f כפול g, פולינום הראשון כפול הפולינום השני, פשוט התוצאה שתתקבל מפתיחת סוגריים וכינוס איברים דומים. זה הכל. קצת מעיק לכתוב את זה בצורה רשמית, לכן לא כתבנו. אבל מה כן מעניין אותנו? מה תהיה המעלה של התוצאה? הדרגה של f כפול g, של המכפלה, שווה, לא קטנה, אלא שווה
בדיוק למעלה של f ועוד המעלה של g. זה הגיוני, כי כשאני פותחת סוגריים, מהי החזקה הכי גבוהה שתתקבל? כשאני אכפול את המעלה של f, כי המקדם פה שונה מ-0, הפעם אני אומרת מעלה, לכן המקדם שונה מ-0. אני אקח את המעלה של f, ואני אכפול את המקדם של x בחזקת n, אני אכפול במקדם של x בחזקת m, לכן, מאחר והמקדם פה שונה מ-0 ופה שונה מ-0, גם בתוצאה זה יהיה שונה מ-0. וכשכופלים את x בחזקת n ב-x בחזקת m, מה מקבלים? בדיוק n פלוס m. x בחזקת n פלוס m. לכן תמיד כשכופלים פולינומים, המעלה של התוצאה, המעלה של המכפלה תהיה סכום המעלות. בואו נראה את זה. הנה דוגמה. אני לוקחת את f שזה 4x בריבוע ועוד 3x מינוס 9, ואת g שיהיה x ברביעית מינוס 3, תזכרו שאנחנו צריכים לפתוח סוגריים, לכנס איברים דומים, פעולה מעיקה, לכן לקחנו פולינומים עם מעט מחוברים. בואו נכפול אותם. כשפותחים סוגריים, המעלה של f היא 2, לכן המקדם שונה מ-0. המעלה של g היא 4, לכן המקדם שונה מ-0. כשאני אקבל במכפלה את החזקה הכי גבוהה, כשאני אכפול את 4x בריבוע ב-x ברביעית. שני המקדמים שונים מ-0, בתוצאה המקדם שונה מ-0. והנה התוצאה, 4x בשישית וכן הלאה, לא צריך להקריא את זה, זה ברור. פותחים סוגריים, מכנסים איברים דומים וזה מה שיוצא. ואכן המעלה יצא בדיוק 2 ועוד 4 שזה 6. זה הגיע מ-4x בריבוע כפול x ברביעית. x בריבוע כפול x ברביעית, x בשישית. בואו נעבור לחילוק. יש לי שני פולינומים, fx שווה ל-a(n)xn ועוד ועוד עד a0, gx שווה ל-bm(xn) ועוד ועוד עד b0, שני פולינומים, כך ש. עכשיו, לפני שאני הולכת לחלק, אני רוצה ש-gx לא יהיה פונקציית ה-0, כי אסור לנו לחלק ב-0. בנוסף, אני רוצה שהמעלה של fx, כלומר n, תהיה גדולה או שווה מ-m, שזה המעלה של gx. למה אנחנו דורשים את זה? אני אראה לכם את זה אחרי זה. קצת מסובך לחשוב על זה לפני זה. בואו נגדיר את החילוק. נגדיר את fx לחלק ל-gx להיות הפונקציה המתקבלת מביצוע חילוק ארוך בין שני הפולינומים. שימו לב לשני דברים. מה זה אומר חילוק ארוך בין שני פולינומים? עוד מעט אני אזכיר לכם. חילוק ארוך, המוכר, אבל עם פולינומים. אבל שימו לב שאמרתי פה פונקציה. התוצאה כשמחלקים שני פולינומים, זה לא בהכרח פולינום. לכן אנחנו לא נדבר פה על מעלות. מה בדיוק יוצא ואיך זה מתקבל, יהיה הרבה יותר ברור להראות לכם את זה מתוך דוגמה, ולא בכתיבה רשמית, שהיא קצת מסורבלת, ולא משנה לנו כרגע לצרכים האלה, איך כותבים את זה בצורה רשמית. אנחנו נעשה את זה אחרי הדוגמה. אז בואו נעשה דוגמה. ניקח שני פולינומים, הנה f, 4x ברביעית וכן הלאה, פולינומי מעלה 4, ונחלק ב-gx, שזה x בריבוע ועוד 2x, מינוס 1, פולינומי מעלה 2. המעלה של f גדולה מהמעלה של g. בואו נעשה את החילוק. אנחנו רוצים לחשב f חלקי g, שימו לב, אני עוד פעם כותבת חילוק בדרך אחרת, פעם f נקודותיים g. עכשיו אנחנו כותבים את זה כשבר, מונה, מכנה. ואנחנו רוצים לחלק. אבל איך אנחנו מחלקים? זוכרים? עושים חילוק ארוך. אם אני עושה חילוק ארוך, גם את זה אני כותבת קצת אחרת. עוד דרך להציג חילוק. הנה. 4x ברביעית וכן הלאה זה f, לחלק ל-g. אני רק אזכיר לכם אולי את השמות לצורך העניין. f, אותו אנחנו מחלקים, נקרא מחולק. g, שבו אנחנו מחלקים, נקרא מחלק. תכף נראה את התוצאות ונזכר גם בשמות שלהם. אני לא אקדים את המאוחר. אז בואו נתחיל. אנחנו עושים חילוק ארוך. מסתכלים על החזקה הגבוהה ביותר של f, שזה 4, מסתכלים על החזקה הגבוהה ביותר של g, שזה 2, ואנחנו שואלים את עצמנו את השאלה הבאה. במה לכפול את x בריבוע כדי לקבל 4x ברביעית? אפשרות אחרת לחשוב על זה? כמה זה 4x ברביעית לחלק ל-x בריבוע? התשובה לשאלה הראשונה או השנייה
שזו אותה תשובה, אנחנו כותבים פה למעלה. אז בואו נעשה את זה. אני מעדיפה לכפול. במה כופלים את x בריבוע בשביל לקבל 4x ברביעית? ב-4x בריבוע. נכתוב את זה למעלה. מה אנחנו עושים עכשיו? כופלים 4x בריבוע, אבל לא רק ב-x בריבוע, אנחנו כופלים בכל g. 4x בריבוע כפול x בריבוע, זה 4x ברביעית. 4x בריבוע כפול 2x, זה 8x בשלישית. וכך הלאה. מה אנחנו נקבל? 4x ברביעית ועוד 8x בשלישית מינוס 4x בריבוע. מה הפעולה הבאה שאנחנו עושים בחילוק ארוך? מחסרים. הנה, בואו נחסר. אבל תזכרו, הפעם יש לנו מחוברים, פעם עם סימן פלוס, פעם עם סימן מינוס, תהיו ערניים שאתם עושים את החשבון הנכון. אז 4x ברביעית פחות 4x ברביעית, נעלם. אין יותר x ברביעית, זה 0. לכן הורדנו את המעלה. עכשיו קחו טיפ ממני, בפולינומים לפעמים חלק מהחזקות נמצאות, חלק מהחזקות לא נמצאות, יש לי גם את f, גם את g, גם את המכפלה. בואו נעבוד בצורה מסודרת. התחלנו מ-x ברביעית, אנחנו עכשיו עוברים ל-x בשלישית. נסיים לטפל ב-x בשלישית, נעבור ל-x בריבוע. ככה לא נפספס שום דבר. אז אחרי x ברביעית, אנחנו הולכים לבדוק מה יהיה המקדם של x בשלישית. פה יש לנו 1, כאן יש לנו 8. אנחנו מחסרים. 1 פחות 8 יוצא מינוס 7. מינוס 7. מה יצא אחרי זה? מ-x בשלישית עוברים ל-x בריבוע. x בריבוע, פה הוא איננו, המקדם הוא 0. כאן x בריבוע הוא מינוס 4 המקדם. לכן יהיה לי 0 מינוס מינוס 4 פלוס 4. תעבדו בזהירות. אז הנה התוצאה שיוצאת לנו בסוף, מינוס 7x בשלישית ועוד 4x בריבוע. מ-x בריבוע עוברים ל-x. מינוס 3 מינוס 0 זה מינוס 3x. מינוס 9 מינוס 0 זה מינוס 9. לעבוד לאט ובזהירות. מה נעשה עכשיו? בדיוק את אותו דבר. במה כופלים את x בריבוע בשביל לקבל מינוס 7x בשלישית? מה התשובה? מינוס 7x. מה עושים עכשיו? כופלים, ואחר כך מחסרים, ואחר כך שוב פעם את אותו דבר, עד שנגיע לסוף. אז בואו נריץ את זה קצת יותר מהר. מינוס 7x כפול x בריבוע ועוד 2x מינוס 1 נותן לי מינוס 7x בשלישית וכן הלאה, הביטוי הזה. עכשיו אנחנו מחסרים. מינוס 7x בשלישית עם מינוס 7x בשלישית, נפל, זה 0. אין יותר x בשלישית, מרגע זה ואילך, המקסימום זה x בריבוע. 4 מינוס מינוס 14 זה 18, אחר כך עוברים ל-x, מינוס 3 מינוס 7 זה מינוס 10 וכן הלאה, ומינוס 9 פחות 0 זה מינוס 9. שוב פעם אותו דבר, במה כופלים את x בריבוע? לקבלת 18x בריבוע. מזכירה לכם, אפשר לחשוב גם אחרת. 18x בריבוע לחלק ל-x בריבוע זה 18. כותבים את התוצאה למעלה. מבצעים את הכפל, מבצעים את החיסור, ובסופו של דבר מקבלים מינוס 46x ועוד 9. בואו נשאל עוד פעם את אותה שאלה, במה כופלים את x בריבוע כדי לקבל מינוס 46x? טוב, פה אנחנו עוצרים. כאן יש לי מעלה שנייה, כאן יש לי מעלה ראשונה. אם אני אכפול במשהו, המעלה רק יכולה לעלות, ולכן אין לי אופציה להגיע מ-x בריבוע ל-x, ולכן פה אני עוצרת. הסתיים החילוק. בואו נראה מהי הפונקציה שקיבלנו. היא מורכבת מכמה חלקים. בואו נראה אותם וניתן להם שמות. כשמחלקים את הפולינום fx ב-gx, אנחנו מקבלים תוצאה של החילוק שהיא מנה qx. הנה, זאת המנה שמסומנת ב-qx, שהמעלה שלה, של החלק הזה שהוא פולינום, המנה הזאת, החלק הזה בתוצאה, היא באמת פולינום. המעלה שתצא לנו תמיד כשנחלק f ב-g, המנה הזו תמיד יהיה לה את המעלה. מעלת f פחות מעלת g. תמיד זה מה שיוצא. נחלק פולינום ממעלה 8 בפולינום ממעלה 5, תצא לנו איזושהי מנה כאן ממעלה 8 פחות 5 שזה 3. כאן 4 פחות 2 שזה 2. רגע, לא סיימנו, יש לזה המשך. היה לנו את החלק הזה שצריך לתת לו שם. החלק הזה נקרא שארית.
הפולינום שיצא כאן, אנחנו מסמנים אותו ב-Rx, rest, Rx, והמעלה שלו תמיד תהיה יותר קטנה מהמעלה של המחלק. פה המעלה היא 1, פה המעלה היא 2. כי השאלה במה לכפול את x בריבוע לקבלת x, לא היה לה תשובה. כי המעלה כאן יצאה יותר גבוהה. לכן תמיד בשארית תהיה לנו מעלה שהיא קטנה ממש ממעלת המחלק. עכשיו בואו נראה איך בונים את כל זה ביחד. אם אני לוקחת את fx ומחלקת ב-gx, אני מקבלת איזושהי מנה qx, שהיא תמיד פולינום, ואני אפילו יודעת את המעלה שלו, ועוד השארית rx לחלק ל-gx. את ה-rx, את זה, אנחנו עדיין צריכים לחלק ב-x בריבוע ועוד 2x מינוס 1. איך מחלקים את זה? את זה לא מחלקים, זה פשוט נשאר כמו שהוא. ועוד rx חלקי gx. מה שקיבלנו פה זו פונקציה חדשה, שמורכבת מפולינום qx ועוד איזושהי מנה rx חלקי gx שנקראת פונקציה רציונלית. למה פונקציה רציונלית? כי תסתכלו, ה-rx הוא פולינום ממעלה 1. gx הוא פולינום ממעלה 2. מעלה של פולינומים נקראת פונקציה רציונלית. ולכן קיבלנו מנה שהיא פולינום ועוד איזושהי פונקציה רציונלית. כשמעלת המונה קטנה ממש ממעלת המכנה. את זה אפשר לכתוב גם קצת אחרת. אני יכולה לכפול את שני האגפים ב-gx. איך זה ייראה? פה יהיה לי f, פה יהיה g כפול q, פה ה-g מצטמצם, נשאר רק עם r. fx שווה ל-gx כפול qx ועוד rx. בואו נראה את זה רגע בדוגמה שלנו. לקחתי את 4x ברביעית וכן הלאה את f, חילקתי ב-x בריבוע וכן הלאה שזה g, מה קיבלנו? קיבלנו את q, הנה הוא, כפול g, הנה הוא, ועוד השארית, עוד לא כפול, סליחה. f חלקי g שווה ל-q, המנה, ועוד הפונקציה הרציונלית. מינוס 46x ועוד 9 לחלק ל-x בריבוע ועוד 2x מינוס 1. קיבלנו פונקציה רציונלית, מנה של שני פולינומים. במונה המעלה 1, במכנה המעלה גדולה, גדולה ממש, 2 ומעלה. במקרה הזה זה 2. אפשר את זה לכתוב גם בצורה השנייה. fx שווה, 4x ברביעית שווה, ל-q כפול g ועוד r. x בריבוע ועוד 2x מינוס 1 זה g, 4x בריבוע מינוס 7x ועוד 18 זה q ועוד r. שתי כתיבות שונות שנותנות את אותו דבר. עכשיו בואו נראה מסקנה שנקראת משפט השארית. המסקנה מאוד מאוד פשוטה, אבל מאוד מאוד חשובה לנו בהמשך. אם יש לי fx פולינום ממעלה n שהיא גדולה מ-1, אני חייבת שמעלת הפולינום תהיה 1 ומעלה. אם אני לוקחת את fx ומחלקת אותו ב-gx שהוא x מינוס a, השארית של החלוקה, ה-rx הזה, תמיד תמיד יוצא f של a. כלומר, התוצאה של הצבת a בפולינום fx. בואו נראה הוכחה של זה. לפי מה שראינו קודם, הכתיבה השנייה של החילוק אומרת שאם אני לוקחת את fx ומחלקת ב-x מינוס a, מה אני מקבלת? ש-fx שווה ל-x מינוס a כפול איזושהי מנה qx ועוד שארית rx. שימו לב שהמשפט השארית דן בשארית rx. ולכן אותי מעניין rx. מה תהיה המעלה שלו? אנחנו יודעים שמעלת השארית קטנה ממש ממעלת המחלק, ולכן המעלה של rx חייבת להיות קטנה מהמעלה של g, אבל המעלה של g אצלנו זה 1, אז מעלת השארית קטנה ממש מ-1. אז אם היא קטנה ממש מ-1, מה נשאר? נשאר לנו שהמעלה היא 0. מה זה אומר פולינום ממעלה 0? זוכרים? זה אומר שזה קבוע. כלומר, rx, השארית, חייבת להיות מספר קבוע. בואו נראה למה זה שווה. רק נשאר לי עכשיו לוודא עם עצמי
מה יוצאת השארית? אני רק רוצה להישאר עם ה-R שכאן. כלומר, איפה שאנחנו רוצים ש-X מינוס A כפול QX לא יהיה, ונוכל לדעת למה שווה R. אני כבר לא אומרת RX, כי אני יודעת ש-RX זה בעצם R קבוע. אז בשביל זה אנחנו נציב A בפולינום. ב-fx תציבו A. מה תקבלו? A פחות A כפול Q של A ועוד R. F של A זה A פחות A כפול QA. אין לי מושג מה זה QA, אבל A פחות A זה 0. אז 0 כפול QA ועוד R. אז מה קיבלנו? קיבלנו ש-F של A שווה ל-R. בדיוק מה שרצינו. זה מסיים את ההוכחה. בואו נסכם את זה. אתם לוקחים פולינום ממעלה כלשהו, ומחלקים אותו בפולינום ממעלה 1, שזה x פחות מספר, השארית היא מספר. מי הוא המספר? קחו את a, תציבו בפולינום, וזה מה שיוצאת השארית. בואו רגע נדגים את זה, זה מאוד פשוט. אני לוקחת את הפולינום 4x ברביעית ועוד x בשלישית מינוס 3x מינוס 9, זה ה-fx שהיה לנו קודם, ובואו נחלק אותו ב-x פחות 1. x פחות מספר. מה תהיה השארית? מאוד פשוט. אם אני רוצה לדעת את שארית החלוקה, כל מה שצריך לעשות זה להציב 1 בתוך הפולינום f. מציבים 1, 4 כפול 1 ועוד 1 בחזקת 3, מינוס 3 כפול 1, מינוס 9, מה יוצא? מינוס 7. זהו, השארית היא מינוס 7. ממש פשוט. זה אומר שלמה שווה fx? ל-x פחות 1 כפול qx, לא יודעת מה זה qx, וכרגע גם לא משנה. x פחות 1 כפול qx ועוד השארית שזה מינוס 7. בנוסף, שימו לב למה שאמרנו קודם, אני אמנם לא יודעת מה זה qx, אבל זה איזשהו פולינום ואני יודעת את המעלה שלו. המעלה שלו תהיה המעלה של f פחות המעלה של g. אבל במקרה שלנו g הוא תמיד ממעלה 1, כי זה x פחות מספר. ולכן אנחנו נקבל את המעלה של f פחות 1, כלומר 3. הורדנו את המעלה ב-1. f היה ממעלה 4, q שלנו הוא ממעלה 3. יורד בדיוק ב-1. בואו נראה לסיכום הנושא תרגיל מאוד נחמד. יש לנו פולינום f של x ממעלה n גדול שווה 2, ואנחנו יודעים שכשאנחנו לוקחים את f של x ואנחנו מחלקים אותו ב-x פחות 5, השארית שלנו היא 2. הגיוני, נכון? חילקנו במעלה 1, השארית היא מעלה קטנה מ-1, מעלה 0. כלומר, מספר. מהו המספר מספרים לי? 2. ואם אני אחלק את אותו f ב-x פלוס 5, השארית תהיה 6. נתונים מעניינים. מה אני רוצה לעשות עם כל האינפורמציה הזו? אני רוצה למצוא את השארית כשאני מחלקת את fx דווקא בפולינום אחר, ב-x בריבוע מינוס 25. טוב, בואו נראה איך אנחנו פותרים את הדבר הזה. נסתכל רגע על הנתונים. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שאם לוקחים את fx ומחלקים אותו ב-x בריבוע מינוס 25, מקבלים מנה שהיא פולינום qx, ושארית שזה פולינום rx. מה אני יודעת על q ו-r? בואו נראה. אני יודעת שהמעלה של r קטנה ממש מ-2, כי חילקנו ב-x בריבוע. אז אם המעלה קטנה מ-2, מה נשאר לי? מעלה 1 או מעלה 0. לכן, מאחר ואני לא בדיוק יודעת מה אני אקבל, אני הולכת על הגרוע ביותר, מעלה 1. אז אני כותבת ש-rx הוא מהצורה אלפא x פלוס בטא, ככה נראה פולינום כללי ממעלה ראשונה. עכשיו נשים את הנתונים שלנו. אני יודעת, אוקיי, לפני זה אני מראה לכם ש-rx במקומו צריך לכתוב כאן אלפא x פלוס בטא. למצוא את rx פירושו, למצוא את אלפא ובטא, וסיימנו. פשוט, אבל עדיין צריך למצוא את אלפא ובטא. אז בואו נעשה את זה. אני יודעת ש-f של 5 שווה ל-2 ו-f של מינוס 5 שווה ל-6. מאיפה אני יודעת את זה? כי אמרו לי, השארית חלוקה ב-x מינוס 5 היא 2, לכן f של 5 זה 2, משפט השארית אמר. ב-x פלוס 5 זה x פחות 5, השארית יצא 6, לכן f של מינוס 5 יוצא 6. טוב, בואו נציב את זה בצורה הכללית של f.
f של x היה כאמור x בריבוע מינוס 25 כפול q ועוד אלפא x ועוד בטא. עכשיו נציב את כל מה שאנחנו יודעים. f של 5 זה 2, שזה 5 בריבוע פחות 25 כפול q של 5, תזכרו שאת q של 5 אנחנו בכלל לא מכירים, ועוד 5 אלפא פלוס בטא, הצבתי 5 במקום x. מכל זה יוצא, מאחר ו5 בריבוע פחות 25 זה 0, q של 5 אני לא מכירה במילא מתאפס, מה קיבלתי? 5 אלפא פלוס בטא שווה ל-2. בואו נעשה את אותו טריק עם f של מינוס 5 שווה 6. f של מינוס 5 מציבים, שוב האזור הזה מתאפס, ונשארנו בסך הכל עם מינוס 5 אלפא ועוד בטא שווה 6. שתי משוואות עם שני נעלמים. זה אומר, אם תפתרו אותם, לא מסובך מדי, בטא שווה ל-4, אלפא שווה למינוס 2 חמישיות, במילים אחרות, rx שחיפשנו שהוא אלפא x פלוס בטא יהיה שווה מינוס 2 חמישיות x ועוד 4. זהו חברים, בזה סיימנו לדבר על פעולות חשבון בין פולינומים. עכשיו אנחנו נראה מה הקשר של כל הדברים האלה לנושא של מספרים מרוכבים. זה יקרה בשיעורים הקרובים. תודה רבה.